טוב, מנחם, נראה לי שאנחנו נמשיך לדבר על כל מיני כיוונים גם השבוע הזה והיום הזה, על, כמובן על, על מותו של צבי קפיק. דודי פטימר הוא עיתונאי וחוקר מוזיקה, ומי שחקר את העניין הזה של זמרים שמגיעים לגיל מבוגר, אני יודעת שזה נושא שגם מעניין אותך מאוד, מאוד. מאוד. אז בוא נגיד לו צהריים טובים, הוא פה איתנו, שלום דודי. צהריים טובים, מה נשמע? בסדר גמור, אז יש את העניין הזה שיש, אתה יודע, אומן שהוא בשיא הצלחתו, ואז הוא מתבגר, ואז קורה משהו. זה שטנץ קבוע, יש אומנים שזה לא קורה להם, בוא נדבר על זה. אז קודם כל יש אומנים שזה לא קורה להם, כי זה תלוי גם בעניין של איך האומן משווק את עצמו, וכמובן איך הוא מטפח את, את הקריירה שלו אחרי ימי הזוהר, כי לכל אומן יש את התקופה שהוא בשיא, כמו שציינת, כן. שהוא בשיא הפוריות, יוצר שירים, קלאסיקות, להיטים, ובשלב מסוים זה קצת דואר. זה דואר. זה קורה לכל אומן, אין אומן שזה... גם יש למה ארטי הגדול, נכון. גם אפילו בגיל 25, והקטע זה שאנחנו בעצם לא יודעים כל כך להעריך את אותם... אומנים לעת זקנה, אנחנו יכולים, כלומר, להתרפק על הקלאסיקות שלהם ועל הלהיטים, אבל לא בהכרח נזכור אותם. צבי קפיק זכרו כי הוא בעיקר טיפח את עצמו ככוכב ריאליטי, כוכב... הוא המציא את עצמו מחדש, אם זה בשופט ריאליטי, פסטיגלים וכאלה, נכון. נכון מאוד, אבל לא כולם עושים את זה, יש אומנים שזה לא... שזה לא בפורטה שלהם, שזה לא באופי שלהם גם העניין הזה, ולכן הם נדחקים ברמה של בעצם, תראו אותם ברחוב, לא תזהו אותם אפילו. היה את הסיפור לפני, לדעתי, איזה חצי שנה של אריק סיני, שלא הצליח, אתה זוכר את הסיפור הזה שלא הצליח למכור כרטיסים, וכולם התפלו איך אריק סיני הגדול הגיע למצב שזה, אז זה בעולמות האלה בערך? יש אמנים שאני מכיר ותיקים שהפסיקו להופיע והפסיקו פרשו ממוזיקה כי הם ראו שכבר אף אחד לא בא להופעות בשביל למלא אולי הם צריכים לשלם כסף, לא להחזיר כסף. אז מי האנשים שכן מצליחים להחזיק את זה? סתם אני נותנת לך דוגמה, דני סנדרסון מופיע כל הזמן, מצליח להביא קהל. מי האנשים שכן מצליחים לעשות את זה? האנשים שכן מצליחים זה אנשים שדבר ראשון לא מוותרים אף פעם. דבר שני, יש להם מספיק שיר, אלה שהם יוצרים בעצמם שירים, מי שלא יוצר שירים בעצמו, אז כמה כבר הוא יכול לרכב על, נגיד יש לו אולי 3-4 להיטים. להיטים ו... סנדרסון, דיברנו על צבי קפיק, דיברנו על, אז נגיד אריק סיני הוא דוגמה למישהו שהוא לא, הוא לא יוצר בעצמו נכון. בשירים, כלומר. אז יש לו נגיד איזה 5-6 שירים שכולם מכירים, אבל זה לא מחזיק מופע שלם. וזה גם תלוי בהפקה, כי יש אמנים שמתעקשים על הפקה בומבסטית של 20 נגנים, תזמורות וזה, שזה הוצאות. ואתה חושב בכל לבות פשוט עם גיטרה. סנדרסון בא לפעמים רק עם גיטרה. כן. כדי לחסוך בעלויות. מה? כדי לחסוך בעלויות. כמובן. לחסוך בעלויות, שזה משמעותי מאוד, כי אתה יכול להגיע ככה ליותר קהלים ולשמר את זה, וגם... ותלוי גם כמה בן אדם דוחף, יש אנשים שהם לא פושרים, אין להם יחסי ציבור וכל העניין הזה, יש אנשים ש... גם אפשר להגיד אבל שאצל הרבה אומנים הדרייב באיזשהו שלב, הוא דוח, אז זה גם קשור לכמה דרייב יש לך בגיל היותר מאוחר. או שבאמת כבר יש, אתה יודע, דמויות חדשות בעולם המוזיקה, נועה קירילי, בת 21, יכולה להיות הנכדה של, כן, של צבי קפיק, כלומר, יש כאן באמת דור הולך ודור בא, והשאלה היא באמת... איך הם משמרים במשהו את אותו דור ותיק, מה שנקרא קלאסיקה. קלאסיקות, כן. או שבאמת באים ואומרים, רבותיי, הגיע זמנכם, בואו דיור מוגן, הרי ירושלים. היה פעם לדודו דותן, זכרו לברכה, מערכון על אומנים, כל האומנים האלה, אריקאי סלזו, שנמצאים בדיור מוגן, ושם הם בעצם סטרים. אבל נגעת בנקודה מעניינת מנחם, כי בעצם אומנים, לא יכולים להנפיק להיטים, בגיל 60 אתה לא יכול להנפיק להיטים שמדברים לבני 14. נכון. ולכן האומנים האלה בעיקר, מה שמחזיק אותם זה ההופעות ולא השירים החדשים. הם מקליטים שירים חדשים, אבל זה לא באמת, הם לא מצפים, אולי הם מצפים, אבל זה לא באמת בר סיכוי רב
נצליח, כי הזמנים השתנו, ותמיד אנחנו רוצים דברים חדשים ועדכניים. אבל אופציה שנייה, שהיא גם היותר מעניינת בעיניי, שיתופי פעולה. אנחנו יודעים שצביקה פי קצת לפני מותו פנה לנועה קירל לקראת האירוויזיון, אולי להלחין את השיר לאירוויזיון, הוא פנה לעדן בן זקן לעשות לה, אז הוא כן הבין את המשמעות הזאת של לחבור לדור הצעיר. לכן היה צביקה פיק. כן, צביקה פיק ידע בדיוק לקרוא את המפה ואיך לעשות את זה כמו שצריך, אבל כמה כאלה יש. אז תגיד, יש לך הבדל, אתה יודעת, אני מנסה לחשוב, מה ההבדל בעצם בין זמר, כן, לא, בין זמרים, זמרים באמת ותיקים לבין אנשים אחרים שהיו, נגיד עיתונאים. אנחנו מכירים הרבה מאוד מקרים של עיתונאים באמת שהיו... שהיו בסדרה הראשונה, שהיו, ואת יודעת... אתה אומר שגם בתחום הזה יש את ה... אני דעתי, אגב, בכל תחומי החיים, למה דווקא הזמרים, אנחנו מתמקדים בזמרים, כי זה היה באמת דודי, זה באמת אתה מומחה, אבל לדעתי, גם בתחומי החיים האחרים, הרבה מאוד אנשים שמגיעים כבר, יוצאים לפנסיה, אגב. אתה יודע, לא אני אמרתי שהעולם שייך לצעירים, אז יכול להיות שבאמת זה העניין. כן, טוב, זה טבעי, אבל בכל תחום, הקטע זה פשוט לשמור על העשייה. העשייה זה מה ש... מניע את האנשים, אני חושב שאתה מפסיק. הרי האנשים האלה, מה הם צריכים? במה צריכים קהל, אהבת הקהל, וצריכים בעצם את העשייה שלהם. קחו את זה, קחו להם את החיים, תראו מה שקרה לגבי שושן, זה יכול לראות. וואו. איך אתה מסביר אבל אומנים, נגיד, כמו אריק איינשטיין, זכרונו לברכה, שלא פעל המון שנים ולא עשה מוזיקה, ועדיין ההתעניינות בו התקשורתית הייתה אותו הדבר? אגב, אני יכול להעיר פה? כן, בטח. מה שאת אומרת? כן. לדעתי, אם גם צביקה פיק, למרות שאם אני מבין נכון וזוכר נכון, הוא לא היו לו שירים חדשים עוד לפני האירוע המוחי. לא היו לו שירים. אין לי ספק שצביקה פיק, כצביקה פיק בלי אירוע מוחי, היה יכול להיות כמו אריק איינשטיין, כמו שהמשיכו לדבר עליו, המשיכו לשיר אותו, המשיכו לו, הוא יופיע מדי פעם. אני לא בטוח שאם לא יהיה לו את האירוע המוחי. בוא נשמע מה דודי טוען. אגב, דודי, תקשיב, להגיד את זה שאתה אומר. לא, לא, לא. דודי, רגע. דודי, תראה, אני אמרתי משהו, זאת תזה. לא נהוג לבוא ולומר מנחם אתה טועה. אז בוא תנסה ללכת איתך. אני אשמח שהוא יגיד שאתה טועה. דודי, לא נהוג, חבל, אנחנו יודעים. בוא, חבל, בוא, תנסה. דבר ראשון אתה לא טועה. עשית לו את היום, דודי, זהו, אתה יכול... בלי איומים זה לא הולך, כן. אבל ברצינות רגע, אז בהמשך השאלה שלך, עדי, אז איך לגבי אריק איינשטיין, אז אריק איינשטיין היה מרוחק מהתקשורת בתקופה, בשנים, בעשורים האחרונים, כמובן, מאז, בשנות ה-80 בערך, וזה אולי גם מה שמשך את התקשורת. המשחק הזה של אני לא רוצה, בדיוק, אני לא מתראיין, אני לא זה, וזה דווקא מביא? נכון, זה כן. לעומת צביקה פיק, שתמיד התראיין אפילו לכל דבר, לכל, העיקר שישמעו אותו. אז אלה שני אנשים, כלומר, משני צידי המתרס האלה, וכן, אז העיקר יש גם החומרים האחרונים שלו, אף אחד לא באמת טרח לשמוע או להשמיע. לא טרח, אבל העניין הציבורי וגם, אתה יודע, העולם המוזיקה, תמיד היו סביב העניין הזה של אריק איינשטיין, ולשמוע מה הוא אומר, ולשמוע... אז זה מעניין להבין... בדיוק, זה התדמית שהוא יצר לעצמו דרך זה שהוא מתרחק מהתקשורת. הרי צביקה פיק, כמובן שאני רצתי מעריץ ואוהב, אבל אף אחד לא באמת היה אכפת מה דעתו לגבי, אני יודע... אבל תסכים איתי... זה זכה באירוויזיון, אבל לא יודע מה דעתו על המצב במדינה, הוא לא התעסק בזה בכלל. זה לא מעניין אותו, אבל תסכים איתי שנגיד, אוקיי, אם אתה אומר, אוקיי, אז פיצחנו את הנוסחה, צריך להתרחק מהתקשורת. לא עכשיו כל אומן בין 60-70 שאנחנו מכירים, אם הוא יעשה את זה, מישהו יתעניין בו, אז אתה מבין? אז אולי יש אומנים שיש להם איזו סגולה מיוחדת, שלא משנה מה הם יעשו, פשוט תרצו להיות קרובים אליהם או לשמוע אותם. זה כבר קשור בקלאסיקו, הבן אדם גם שיחק בקולנוע, גם עשה כל כך הרבה דברים שהושרשו בתרבות הישראלית. זמרים בדרך כלל, הם לא עושים גם סרטים וגם פרסומות וגם זה, הם עושים בדרך כלל, יש להם לפחות האמנים שאנחנו מדברים עליהם, של פעם, או אלה של היום גם. יש להם אולי איזה כמה לעיתים, יזכרו אותם או לא יזכרו אותם, או שהם ייכנסו למישה של איפה הם היום, או... זה הדבר הכי נורא לאומן. או שהם ייתנו איזה הערה שערורייתית שככה תתעסק בהם חזרה, נגיד, כמו שקרה עם שלמה גרוניך וכאלה. אז יש כל מיני דרכים להישאר בתודעה.
ותודה, כן, זה... טוב, אני יודעת שמנחם הרבה, אנחנו מדברים על זה הרבה, ואולי, אתה יודע, אולי זה גם איזה סימן לזכור שיש גם את האומנים הוותיקים ושווה, אתה יודע, לפנות מקום בלוח השידורים והעריכות המוזיקליות, כן להכניס ולהשמיע אותם, כי יש משהו באומנים שהם מתבגרים, וככה הפוקוס פחות עליהם שהוא מאוד עצוב. ואורחים מוזיקליים צעירים מקבלים החלטה שזה לא מעניין. לא, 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 יש הרבה אורחים מוזיקליים צעירים. לא, לא, לא. יש המון אורחים מוזיקליים צעירים שמשלבים גם קלאסיקות ישראליות, גם אומנים ותיקים. אי אפשר להגיד את זה על כל האורחים. אז אני רוצה שתגידי לי מתי אני יכול לנסוע לא בסוף שבוע, כן? כמו אחת מתחנות הרדיו החשובות, שיש להם את כל סוף השבוע הם משווים שירים של פעם. מתי, תגידי לי, היום מ-8 עד 12 בצהריים, בשיא הפריים טיים, כשאנשים שומעים, יושבים במכונית או אחר הצהריים, בואי תגידי לי מתי את שמעת שירים שהם שירים משנות ה-60 וה-70, לא אחוז המון, אחד, אין יש, כלום. אין. יש, יש. אבל היום אתם שוכחים שהיום מתי... העולים האלה צריכים גם להתאים את עצמם לספוטיפיי. נכון, אבל מי החליט? תסלח לי, אתה החלטת את זה? מה זה צריכים להתאים את עצמם? תקשיב, יש היום... אני שואל אותם, יש היום מאות אלפי אנשים שלא, באמת, עם כל הכבוד, עדיין צורכים את המוזיקה של פעם. ואורחים מוזיקליים להיות בכל הפלטפורמות, גם ביוטיוב, גם ברדיו, בכל מקום אפשרי שיכול לדחוף את המוזיקה שלהם. אבל אם לא, אף אחד לא מוכן לקלוט אותם, כי אנחנו כבר אחרי המבול וזה משעמם. זה לא נכון. אז רוצים לשמיע זמרים של 20-25. אז איך אתה מסביר את זה שברשימות הזמרים הכי מושמעים תמיד שלמה ארצי, שהוא זמר של פעם, תקן אותי אם אני טועה, מתברג בחמישייה הראשונה? כי יש שלמה ארצי אחד. אוקיי, זה כבר משהו אחר. אני חושבת שאנחנו נצטרך עוד איזה אייטם מתישהו עם דודי. דודי פטימר, עיתונאי וחוקר מוזיקה. תודה רבה שדיברת איתנו. שיהיו צהריים טובים.